בחיפה, בשבועיים האחרונים 2 צבות ים חומות הותרו עם פציעות קשות אחרי שהסתבכו ברשתות שהשאירו דייגים. כל הפרטים בדיווח של כתבתנו מיכל וסרמן. במרכז להצלת צבי ים במכמורת שוכנות זו לצד זו 2 צבות ים חומות. הן חולצו בשבועיים האחרונים מהריף בבת גלים עם פציעות קשות אחרי שהסתבכו בחוטי דייג. מי שחילצה את הצבות היא טל רז מחיפה, שכל בוקר שלה מתחיל בשחייה לצד הצבים. אחת הייתה מסובכת ברמה כזאת שהסנפיר הימני קדמי שלה היה כבר מנופח, בקושי בתזוזה, והיה גם קרס בפה. והצבה השנייה, האחרונה, שהוצאתי ממש לפני כמה ימים, היה לה את הקרס בפה. חוטי הדייג הם חוטי דייג חדשים שבלילה עומדים ובעצם דגים עם, זה נקרא רחפן, זו שיטה שבעצם שמים את הדייג על הרחפן, מטיסים אותו פנימה מאות מטרים מהחוף ומשחררים. תמיד זה נגמר בזה שיש שאריות חוטי דייג במים בסופו של דבר. והשאריות האלה קטלניות לצבי הים. הריף בבת גלים הוא האתר בארץ שבו נספרו הכי הרבה פרטים. אני מכירה פה כבר 50 צבים, נתתי להם שמות, אני מדברת על צבים חומים וירוקים, שאני מכירה אותם כבר מספר שנים. מספר שנים זה אומר, למשל, מרתה, צבה חומה, אני מכירה מ-2016, כמעט עשור. 2 הצבות שחולצו קיבלו את השמות טל ורז, כנהוג על שם המחלץ. הן מטופלות ביחידה לטיפול נמרץ במרכז להצלת צבי ים. לשתיהן הוצא קרס מהוושט, אחת מהן עברה הסרת גפה בגלל חוטי הדייג. לשתיהן צפוי הליך שיקום לפני שיושבו חזרה לים. הריף בבת גלים היה אמור להיות חלק משמורת ים ראש כרמל, אבל צירופו טרם אושר. ובינתיים, כדי לצמצם את הפגיעה בצבים, מובילה טל רז מהלך למעורבות של הרשות המקומית, הגברת האכיפה ועוד ועוד הסברה. אנחנו מחובתנו לשמור ולהגן עליהם. זאת חיית בר שקיימת מאות מיליוני שנים ויש מה לעשות. חשוב להבהיר, אם נתקלתם בצב ים במצוקה, אל תנסו לטפל בעצמכם. יש לדווח למוקד רשות הטבע והגנים בכוכבית 3639 או ביישומון Sea-Watch של החברה להגנת הטבע. מיד חוזרים.